משחקי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. לואיס לוקח את ארצי לתוך הצבע, ירבו. עכשיו אייזנדורף, מחוץ לקשת, אייזנדורף פותח את המשחק הזה טוב. אייזנדורף. עוזר לירבו. שניים קופצים עליו. אייזנדורף לעוד שלושה, פעם מהפינה השנייה. תחת הלחץ דל. הנה אייזנדורף, יש לו שתי שלשות. עכשיו שלוש. שלוש משלוש מחוץ לקשת לאיזה אייזנדורף. גליל רצה. עומר טל נמתין בפינה, אבל זה מגיע לוושינגטון. יופי של כדור לצ'צ'שווילי. צ'צ'שווילי מוציא את זה לאייזנדורף. לעוד אחת. עוד אחת של אייזנדורף. תוצאת הרבע עד כה. 5-4 לגליל. ירבו ללוי. בפינה ממתין אייזנדורף. ויש לו מבט טוב לאייזנדורף. ויש לו שלוש נקודות. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל